אני ראובן קפלן, העורך של סוד ניוז במקומות של גן ים לניהול. אני מכיר את שמעון יעקבי מזה כ6 שנים. שמעון בשבילי הוא מר זהירות ובטיחות בדרכים. כל הנושא הזה הוא בנשמתו וחלק מאישיותו. במסגרת היכרותנו במקומון, שמעון יעקבי שולח אליי באופן קבוע כתבות ומאמרים בנושא זהירות בדרכים, בטיחות בתחבורה, ומעדכן את הגולשים על כל שינויים שיש בחקיקה, מסביר החקיקה קיימת. על כל פורסם לדעתי כ500 כתבות ומאמרים פרי עטו, וכולם בנושא כללי זהירות בדרכים ובטיחות בדרכים. אני יודע שיעקבי מתנדב מזה שנים רבות גם במשטרת התנועה ומהווה בסגל הקבוע שם. הוא משמש קצין הדרכה בנושאי תעבורה, ובשבילי הוא מר זהירות בדרכים. כל פעילותו בהתנדבות, והלוואי וירבו אנשים כמוהו. הוא גם משתתף בכיר בפורום של דיני תעבורה באינטרנט, מייעץ לאזרחים בזמנו החופשי. יעקבי יזם גם 3 תיקוני חקיקה שהתקבלו בכנסת בנושא תקנות תעבורה. כן ירבו מנהגים כמוהו, אין מילים, אין יותר מתאים ממנו לתואר אזרח ותגן בטיחות בדרכים.